טוב, חדשות. סיימתי ללמוד בפעם הראשונה את כל אחד מהקורסים שלי. חלקם מעניינים מאוד, חלקם קצת פחות. אבל נקווה שגם אלה שקצת פחות ישתפרו. הייתי היום בקבלת פנים שעשו לסטודנטים הזרים, שהיה מאוד נחמד. גם היה אחלה אוכל וגם היה נחמד לפגוש נשים. וגם הלכתי לחדר כושר לבדוק את כל הקלאבים שיש פה. יש מלא ספורטים מגניבים, וכמובן שהייתי רוצה לעשות את כולם, אבל אני לא אעשה את כולם. אז נרשמתי לכמה דברים, ונראה אם אני אמצא משהו שיתפוס אותי. זה כל כך מעט זמן סמסטר, אז כאילו לא בא לי ללכת למשהו שדורש מלא השקעה, ואז ברגע שאני אתחיל להיות קצת טובה אני אצטרך לעזוב, ופה הרי אין את הדברים האלה. חוץ מזה הכנתי היום דבשניות פה בתנור ויצא מאוד טעים. מה אני יש לספר? עשיתי קניות, יש פה חנויות יד שנייה שהן אחלה, אחת מהן מאוד גדולה, מאוד נחמדה, אז קניתי, האמת, בעיקר בגדי ספורט וגם ארנק, כאילו תיק קטן, והכל המסול, שזה נחמד לשם שינוי לקנות דברים בזול ולא ממש ביוקר. זהו, אני מתחילה להיכנס לשגרה שזה יותר נעים לי, כי הכל פה כבר ככה, יש כל כך הרבה אירועים שאם אין שגרה אז לגמרי אני מתבלבלת ואני כבר לא זוכרת באיזה יום נמצא מה. אני משתפרת בריצה, נראה לי. אני לא משפרת מהירות, אבל אני כן מרגישה יותר טוב. ואנשים נחמדים. אתמול אמרו לי ולגרמנים שאנחנו משתלבים נורא טוב בקבוצה, וזה היה נורא נחמד להגיד. כאילו, מצדם להגיד את זה, כי באמת, הם אחלה קבוצה, ואני אמנם כל פעם פוגשת שם אנשים חדשים, אבל באמת, אנשים טובים. אני מאוד שמחה שיש פה את הקבוצת ריצה הזאת, זה ממש משהו לצפות לו. והיה לי גם שיעור ראשון בביולוגיה, היה קטע, בפסיכולוגיה, סליחה, היה קטע ממש מוזר שהלכתי למסיבה במועדון של הגרד, של התלמידי תואר שני כאילו, ובעיקר ישבתי שם עם תלמידי משפטים, אבל פתאום הופיע איזה אחד והתחלנו לדבר, ואז הסתבר שהוא העוזר הוראה של המעבדה שלי, אז הוא חשב שהוא בא למועדון של הגרד והוא כאילו בטוח שם, אבל חיכתה לו שם אנדרגרד במסווה. אבל הוא נראה נחמד, וגם הפרופסורית נראית נחמדה, ואני אדבר איתה מחר ואסביר לה שאני חייבת לקבל 85. ועומס הלימודים שנה הבאה במשפטים לא יהיה זוועה, הוא רק יהיה רע. ונראה שאני אהיה לבד בכל הקורסים שלי, כל החברים שלי נשאו אותי. אז שנה טובה לכולם.